זה היה שבוע מלא בהישגים מדיניים מרשימים, החל מחשיפת הישגי המוסד על ידי ראש הממשלה נתניהו ועד נסיגתו של הנשיא טראמפ מהסכם הגרעין. אבל יש כאלה שלכל אורך הדרך היו סקפטיים, ממש עד לרגעים האחרונים. מאז השבוע שעבר הוכח שצדקתי מפני שההופעה שלו לא שינתה את דעתו של אדם אחד בנושא הזה. כולם נשארו בעמדותיהם, הבריטים, הצרפתים, הגרמנים וגם האמריקאים. אלו דבריו של יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד בראיון לגלי צהל אתמול. אז האם החשיפה של נתניהו הייתה מיותרת? Today we have definitive proof that this Iranian promise was a lie. Last week Israel published intelligence documents long concealed by Iran, conclusively showing the Iranian's regime and its history of pursuing nuclear weapons. The fact is, this was a horrible one-sided deal that should have never, ever been made. כן, וזה לא נגמר שם. חבר הכנסת לפיד מחליט שהוא מתנגד לנתניהו בכל מחיר, וממשיך ואומר בגלי צהל כי הוא מתנגד לביטול חד-צדדי של הסכם הגרעין. אם הנשיא טראמפ יפרוש באופן חד צדדי מההסכם, כי כאמור אנחנו לא השכלנו לכרוך עוד מדינות לתוך הפרישה הזאת, אז בעצם הכסף ימשיך לזרום לתוך טהרן, הכסף הגדול הוא סיני, רוסי, אירופאי, בעיקר הגרמנים מתוך אירופה, אבל במקביל האיראנים יהיו כמעט חופשיים לחזור לכל התוכנית הגרעין שלהם. אז זה לפיד של הבוקר, לפיד של הערב כבר מדבר אחרת. הנה דברים שהוא מצייץ מספר שעות אחרי אותו הרעיון. אני מברך את הנשיא טראמפ על עמידתו האיתנה לצד ישראל, אחרי החלטת הנשיא עלינו לגייס את כל כוחותיה המדינים של ישראל כדי לוודא שהאירופאים, הסינים והרוסים יצטרפו למהלך וימנעו מאיראן לחזור לפיתוח נשק גרעיני. כן, כנראה שחבר הכנסת לפיד עוד לא ממש החליט אם הוא בעד או נגד הפרישה מההסכם, גם אם היא חד צדדית. אז באמת חיפשנו בקרב חברי האופוזיציה מי עוד מברך את הנשיא טראמפ ואת ראש הממשלה על המהלך וההישג המדיני העצום הזה. חיפשנו וחיפשנו ומצאנו רק צדיק אחד בסדום. מהלך אמיץ של הנשיא טראמפ, אומר חבר הכנסת איתן כבל מהמחנה הציוני, ולמרות המחלוקות העמוקות עם נתניהו, אני מרשה לעצמי להסיר את בפניו את הכובע, כי טביעות אצבעותיו ניכרות היטב במהלך. יש מי שמסיר את הכובע ויש מי שאוכל אותו. אז מה היה לנו כאן ב-24 השעות האחרונות? נתניהו הביא את טראמפ לסגת מהסכם הגרעין ולהחזיר את הסנקציות על איראן. בסיסי טילים מופצצים בסוריה בלילה, כמובן בלי להיות משויכים לישראל. והבוקר נתניהו מתקבל במוסקבה בכבוד מלכים כאורחו של הנשיא פוטין במצעד הניצחון, כשברקע מתנגנת התקווה. אז גם מי שעסוק בשאר השנה בלפתח שנאה אובססיבית כמעט לנתניהו, צריך היה להשאיר את כל זה בצד ולהודות בהישגים המרשימים של האיש. כי הבשורה הדרמטית שיצאה אתמול מוושינגטון לשאר העולם, הניסיון לעצור את משטר האייתולות תומך הטרור, הוא הישג של ממש, וכמעט את כולו אפשר לסקוף לאדם אחד, לראש הממשלה.